ומגוונים. אנו מאמינים כי צדק חברתי בנגב הוא קידום שירותי חירום רפואיים, רופא בלילה ועידוד הקמת מרפאות נוספות. כי אין צדק חברתי כאשר תוחלת החיים בנגב קצרה באופן משמעותי מזו שבמרכז הארץ. צדק חברתי בנגב הוא בחינה מחודשת של תקציבי איזון למועצות, תקציבים ההולכים ונשחקים. צדק חברתי בנגב הוא השקעה ממשלתית בחינוך, תמיכה בפעילות תרבותית לכל גווני האוכלוסייה ועידוד פעילות עמותות ויוזמות מקומיות. צדק חברתי בנגב הוא מניעת הפרטת שירותים בסיסיים. כולנו, אך בעיקר אוכלוסיות חלשות, משלמות על כך מחיר גבוה מדי. צדק חברתי בנגב הוא הפניית תקציבים ותוכניות לטיפוח אוכלוסיות מתקשות, שוויון הזדמנויות. צדק חברתי בנגב הוא מדיניות ממשלתית המקדמת ופועלת למען פתרונות דיור ראויים וברי קיימא גם לנו, גם לשכנינו התושבים הבדואים בנגב. מדיניות שתפעל לקירוב לבבות. צדק חברתי בנגב הוא גם איכות ושמירת הסביבה, אהבת הארץ הנזנחת פעמים כה רבות משיקולים כלכליים זרים. חבר'ה, אם חושבים על זה לעומק, אין ספק שאלו הם כל מיני דברים. הלינה במעלים והשיח הכלכלי-חברתי המתפתח השיבו לנו את תרבות המעגל שהמשורר חיים גורי כונן על היעלמותה, וכך הוא אמר עליה: התרבות ההיא דחתה את הדמגוג, את אשף המילים, את הקוסם המחשק, וחתרה אל העיון והשותפות. היא כיבדה אף את המבוכה כמצב חיובי, ואני נבוכה בו מבקשים אנשים לחשל את אמונתם. תרבות המעגל היא הדמוקרטיה במובנה הנעלה ביותר. היא הבינה שכל מהפכה מבקשת להעניק לשותפים לה את הכרת ערך עצמם ואת כבודם האנושי. לתרבות המעגל היו מנהיגים, אך הם עלו בתוכה ושבו אליה. המחאה הזו היא של כולנו. היא אומנם מחאה פוליטית, אך אינה מחאה מפלגתית. היא מזמנת לנו הזדמנות גדולה ונדירה לצמצום הפערים בינינו ולמציאת מכנה משותף. לא עוד התכנסות סקטוריאלית ופזילה לתקציבי האחר, אלא אחדות מגזרים, לימוד אמיתי, ראיית האחר ועידוד יצירת חברה יצרנית ובת קיימא.